Welcome to the second edition of Israel Social TV's English language Social Order magazine. Earlier this month, the president of the European Parliament, Martin Schulz, spoke in front of the Knesset. During his speech, he asked the members to verify the claim that Israelis use 70 liters of water per day, while Palestinians have access to just 17. In response, right-wing ministers staged a high-profile and highly embarrassing walkout before attacking Schulz for blatant and lying propaganda. Prime Minister Netanyahu also accused Schulz of selective hearing, despite himself admitting there is a significant discrepancy between the amount of water allocated to Israelis and Palestinians, just smaller than the number cited by Schulz. Here is our take. In our report, Drying Up Al-Quds, we showed that Israel's water company HaGihon does not provide East Jerusalem residents with running water every day. Reports such as Behind the Black Containers and Drying the Mountain reveal how water is allocated in Area C, and Rampant Agriculture tells the story of water discrimination in the Jordan Valley. All of these reports are translated into English and are available free of personal attacks by Israeli parliamentarians. We know that the Israeli and Palestinian negotiators do not see eye to eye when it comes to the American Framework Agreement presented by Secretary of State John Kerry. But what do Israelis and Palestinians on the ground think about making peace? We joined an organization called Minds of Peace at one of their public negotiating congresses between Israelis and Palestinians held in Ramallah, with the hope that they could demonstrate how to form a reconciliation agreement between the two parties. הצטרפתי לנסיעה לרמאללה לקונגרס שלום בהובלה של אזרחים ישראלים ופלסטינים. בניגוד לפעמים הקודמות, הפעם נכנסתי בתיאום עם הצבא ובליווי משטרתי של הרשות הפלסטינית. המפגש ברמאללה הוא המשך לסדרת מפגשים שבסופם ייחתם הסכם שלום בין האזרחים הישראלים לנתינים הפלסטינים. אני ימני, קשה לי להאמין שיגיעו למשהו. אני נמצא פה שלפחות אני על הקורסאות בסלון של יום שישי, אני יכול להגיד שגם אני ניסיתי. אני שירתי בצבא, בגבעתי, בתור לוחם. בתור ישראלים שרוצים לסיים את הכיבוש, רוצים לחתור למקום של הסכם, חשוב לבוא מאיזשהו מקום גם שאנחנו מבינים שהבעיה היא כאן לא בזה שהיא בסיטואציה. בסיטואציה שייכת לכולנו ושרוצים לפתור אותה ביחד, ולא במי אשם או לא אשם, זה שיח שהוא לא נגמר. אנחנו והם לעולם לא נוכל להיות בגובה העיניים, לא בגלל שנאה ולא בגלל חישובים אחרים. באופן טבעי אנחנו יותר גדולים, אנחנו יותר חזקים, ואי אפשר לבוא למסע ומתן ולהתחזות שאנחנו שווים. השפה שמשתמשים בה כדי לתאר למה יש סכסוך, והשפה שמשתמשים בה איך לפתור את הסכסוך, אין לה שום קשר לסכסוך. זה בעיה. זאת אומרת, שאתה מדבר על משהו במונחים שאין להם קשר למה שקורה, לא פלא שלא קורה כלום. אפילו אנשים טובים, אם הם משתמשים בשפה הלא נכונה, הם יותר מזיקים מאשר מועילים. אני לא קורא זה להפרדה אתנית. למה הפרדה אתנית? הם היו פה כמונו, אנחנו נהיה מצב שאנחנו הרבה יותר מתקדמים מהם. הם רוצים היום מדינה, אין לנו שום בעיה. אני רוצה שתי מדינות לשני עמים, ואני רוצה, כמו שעוזיאל אומר, אני רוצה שהאהבה תשרור. לא שאני מאמין בזה, אבל זה מה שיהיה. גילאים שלנו, אנחנו צריכים לחפש אהבה. וזה עבד. וזה עבד, הם הבינו והם רוצים לאהוב. בעוד שבאולם המפואר לא הסכימו לדבר על העוול ההיסטורי וחוסר השוויון, בחוץ התארגנה הפגנת זעם נגד הכנס, בטענה שמדובר בנורמליזציה. פעילות שמתעלמת מאי השוויון, מצג שווא מזיק של דו-קיום ונורמליות, שמסתיר מציאות של הפרדה אתנית. بدناش اي مفاوضات مع الاسرائيليه مع السلامه لما شبابنا بتستشهد وشبابنا في السجون بدناش اسرائيليه في مناطقنا لما كل قيادتنا مش قادره تحاكم في قضيه استشهاد اخوي الشهيد رشدي وجايبين الاسرائيليه من هون حقي انه كل الاسرائيليه تطلع من هون الشطرين منعوا ميتونين فلسطينيين ليكنس ولسكر الايروه لانه نتنوا لصد وليكنس
مش شرط مشكلة معك أنت، بس المشكلة أنه يكون في صحافة إسرائيلية بتعمل في رام الله أو بتعمل في المدن الفلسطينية. في حين أنه الصحافة الفلسطينية ممنوعة من العمل في القدس وفي المناطق المحتلة عام 48. ما بفرق بين الصحفي والمتظاهر أو المواطن الفلسطيني العادي، كله في دائرة الاستهداف. أنا ذات نفسي تعرضت للإصابة مرة من المرات في أثناء المواجهات. الصحافة الفلسطينية غير محمية بالمرة من رصاص الاحتلال. الصحفيين الفلسطينيين برضو نرفض الكيل بمكيالين، نرفض أن الصحافة الإسرائيلية تعمل في الأراضي الفلسطينية براحتها بدون أي رقابة. אל פרטנר למסע ומתן ופיוס, כשיד אחת נושאת ונותנת, והשנייה ממשיכה לאחוז ברובה. כשהמציאות היא הפרדה, פיוס יכול לצמוח רק מתוך מאבק משותף. בזמן שברמאללה התקיימו שיחות שלום, בחברון התקיים כנס בסיסמה, כן למאבק המשותף, לא לנורמליזציה. There is little doubt that a joint struggle to end the occupation and oppression, while striving for freedom and equality, are essential conditions for any talk of a peace agreement. 20 years ago, Friday morning, Purim, the doctor of the settlement of Kiryat Arba, an American Jew named Baruch Goldstein, entered the Ibrahimi Mosque/Tomb of the Patriarchs in Hebron and murdered 29 Palestinian worshippers and injured 115 more. 12 more Palestinians were killed in the protest that followed. In response, the Israeli military collectively punished the Palestinian residents of Hebron by imposing a 2-month curfew and closed down Shuhada Street, once a vibrant thoroughfare in the city, even to those who live on it. For more on the story of Hebron, in the following report. לא, לא מדובר ביום שבת, ואפילו לא ביום כיפור. כך נראה יום חול ברחוב שוהדה בעיר חברון. הרחוב ששימש עד לפני יותר מעשור כעורק מרכזי בלב העיר, נהפך לשומם. אסור לך לקנות. למה? זה החוקי. אני לא יכול לבוא לך לעבור. פלסטינאים לא עובר. פלסטינאים לא... לפי החוק אני לא יכול לעבור אותי. האנטיפאדה השנייה חיזקה את מדיניות ההפרדה שהנהיגה ישראל בין הפלסטינים למתנחלים, שבשיאה הגיעה לסגירת רחוב שוהדה בפני פלסטינים. עד לסגירתו, שימש רחוב שוהדה כעורק מרכזי בחברון. חיבר את מרכז העיר עם שאר השכונות וסיפק שירותים עירוניים חיוניים, כמו תחבורה ציבורית, שוק מרכזי ומספר מבתי הספר הוותיקים בעיר. هذا المحل بيكون ان المحل هذا طبعا المحل هذا سكرته اسرائيل من 2002 كنا نشتغل فيه ادوات منزليه اللي هي الازاز فبعد ما سكرته اسرائيل المستوطنين رموا عليه كمان مادي حرق وحرقوه بالكامل המציאות הבלתי נסבלת גרמה לפלסטינים רבים לעזוב את המקום כיום מעל 1,000 יחידות דיור פלסטיניות עומדות ריקות וקרוב ל-2,000 חנויות ננטשו מעט המשפחות שנשארו ברחוב נאלצות לעבור בידוק קפדני בכל פעם שהן נכנסות אליו. الجندي اذا بدك تفوت انا ست كبيره طب ما فيش فيها شيء انت شايفني انا فوتت هلا فوتت على بيته وهلا طلعت لا فوتي ارجعي ايش زمر منك شو اللي معك بنتي نفس الشيء على المحصوم شنطه المدرسه فيش فيها شيء بدها تتعرض للتفتيش رايحه جايه رايحه جايه ثلاث اربع مرات في البوابه هذا الشيء بضايقنا كثير هون احيانا الجندي قبلنا النقطه الثانيه ممكن ندها عليك قولك تعيش وحامل الأغراض طب ماني تفتشت تفتشت على الكونتينر ما فيش داعي أتفتشون باب الدار מצד כל המגבלות שחונקות את הפלסטינים באזור הם גם נחשפים לאלימות קשה מצד המתנחלים تطلقوا النيران كان هوني على البيت هذا والبيت جارنا
حتى بخلوا علينا الابواب تدور حسبت انه المستوطنين يجوا ياخذوا البيوت هاي، بس احنا ما بنستغنيش عن البيوت، نضلنا في هاي البيوت. عندنا المستوطنين يوميا اذا ما بالليل اذا ما هو بالنهار بالليل لازم يخبطوا على هذا الباب، تكون نايم عز منامك ما بتلد، انه خبط خبطتين قويه الباب ما بتلد، انه حجر جايك على السطوح ما بتلد، لما تنزل الشارع انهم بصيروا يشتموا ويغلطوا عليك. בשנת 2004, כחלק ממאבקם של התושבים למען פתיחת הרחוב, הם עתרו לבג"ץ. בתשובה שהמדינה נתנה לבג"ץ לגבי איסורי התנועה, היא אמרה שאיסורי התנועה לא יכללו איסור תנועה ברגל. כלומר, זה היה תצהיר התשובה של המדינה לבג"ץ. ראינו שבעצם הדבר הזה לא מקוים בשטח, ופנינו על זה שוב לפרקליט הצבאי הראשי, שבתחינה ענה לנו שמדובר בשגגה. ושבעצם צריך לאפשר לפלסטינים תנועה רגלית. הדבר הזה התאפשר במשך בערך שבוע. התאפשר לפלסטינים ללכת כמה פעמים ברחוב, זה היה בליווי צבאי כבד. ואז לאחר מכן הצבא שינה את עמדתו והחליט לאסור שוב לחלוטין על תנועה פלסטינית גם רגלית. בהיעדר סעד משפטי או תהליך מדיני באופק, יצאו הפלסטינים גם השנה להפגנת המחאה, ודרשו לפתוח את הרחוב לתנועת פלסטינים. מדינת ישראל הפכה את העיר העתיקה בחברון לכלוב בעבור פלסטינים רבים, ושכחה שאפילו בנפשה של ציפור כלואה יש כמיהה לחופש. Last Friday, about 1,000 Palestinians demonstrated to open Shuhada Street. They were not granted authorization to enter the street. On to another subject. This year, the Education Ministry decided that the annual education focus for schools and kindergartens would be The Other Is Me. At the same time the cosmopolitan city of Tel Aviv is putting this into practice, the Education Ministry is fast-tracking transfer requests submitted by Israeli parents to move their children from the multi-ethnic Bialik Rogozin School in South Tel Aviv. This is creating a reality that few Israeli school children actually attend the school. On ethnic segregation in the education system of the municipality of Tel Aviv. מעל 2,000 ילדים למאגרי עבודה ומבקשי מקלט חיים בישראל. מרביתם נולדו כאן, דוברים עברית ומתחנכים במערכת החינוך הממלכתית. מאות מהם המתגוררים בתל אביב לומדים בבית הספר ביאליק רוגוזין שברחוב העלייה. למרות היעדר בתי ספר באזור, כמעט אין ילדי ישראלים בביאליק רוגוזין. תגיד, יש הרבה ישראלים בבית ספר? ניסיתי לברר מה אומרים במוקד הרישום של עיריית תל אביב להורה שבנו שובץ לבית הספר ביאליק רוגוזין והוא לא מרוצה. שלום, תודה שהתקשרתם אל עיריית תל אביב יפו, המחלקה לרישום גני ילדים ובתי ספר יסודיים. שלום, שלום. שלום, הבנתי שהאזור רישום שלנו זה ביאליק רוגוזין. צריך להירשם לבית ספר הזה ואחרי זה אתה מבקש טופס העברה. זה יעבירו אותי בקלות, זאת אומרת... כן, מבקשים טופס העברה, כן. לא עושים בעיות בדרך כלל, מבקשים, ואנחנו מביאים את זה, זה טופס, אתה ממלא את זה. הורים לילדים בשכונת פלורנטין ששובצו לבית ספר ביאליק רוגוזין הופתעו לגלות הסתייגות מיוחדת בטופס הרישום הסטנדרטי שנשלח לביתם בחודש האחרון. קיבלנו את טופס ההרשמה, ובתוך טופס ההרשמה מצוין בית הספר שאליו אנחנו שייכים, והיה מצוין ביאליק רוגוזין, כיוון שאנחנו תושבי שכונת פלורנטין, עם כוכבית קטנה שצמודה לשם הבית ספר, שמציינת שהשיבוץ הוא לא סופי. כשהייתי בפגישה בעיריית תל אביב, במנהל חינוך, מה שנאמר על ידי גורמים רשמיים הוא שאנחנו אמורים ללכת עם טופס ההרשמה לביאליק רוגוזין, מיד לבקש טופס העברה, כיוון שהכוונה היא שהורי השכונה הישראלים לא ילמדו בביאליק רוגוזין, שזה בית ספר למאגרי עבודה. כל בתי הספר מסביב מלאים. כשהגעתי לפתחו של בית הספר, כבר עמד השומר, הוא אמר, צריכה לבוא עם טופס הרישום, מיד תקבלי טופס העברה. בדרך כלל הורים נאלצים להיאבק ברשויות כשמדובר בשינוי השיבוץ. לא כך בביאליק רוגוזין. הפרדה המחלחלת שנוצרת עם הזמן הפכה למעגל קסמים.
הורים משובצים לבית הספר, מבררים בעירייה, מגיעים לחתום על טופס ויתור, ובכיתות אין תלמידים להורים ישראלים. הורים מהשכונות הקרובות מדירים את רגליהם מבית הספר בכל מיני טענות וטיעונים לכאורה של בגלל שבית הספר מלא במאגרי עבודה, מה קצב ההוראה, מה קצב השפה העברית, ומה שנוצר בפועל הוא גטו של מאגרי עבודה. למרות שבית הספר מותג כמוסד לילדי מאגרים, הוא דווקא כולל יום לימודים ארוך, לימודי העשרה, ספרייה חדשה מצוידת באמצעי אוריינות, יש ארוחות חמות, צוות פדגוגי מקצועי ואווירה חינוכית וחמה. ועדיין, ההורים באזור בוחרים שלא לשלוח את ילדיהם לשם. ביאלי קוגוזין, שלום. שלום, אני רק רוצה להבין, אם זה בספר כל כך טוב, אז למה יש כזה מיעוט של ישראלים? יש פה מלא מלא אריתראים וכושים ואפריקאים ותאילנדים ופיליפינים, ולא כל אחד רוצה את זה. לא כל אחד רוצה שאני חיו בבית ספר של דתים, אוכלוסייה כזאת. אבל תכף, בית ספר הרמה פה מאוד מאוד גבוהה, אין ספק. זה מה שאני שמעתי. ילד שלהגידו מה שמגיע לרשום פה בבית ספר, וההורים לא רוצים שיהיה בבית ספר הזה, הם מעבירים אותו, הם לא ישאירו אותך פה בכוח. נודע לנו לאחרונה שעיריית תל אביב לא חפצה שנרשום לשם את הילדים שלנו, בכדי שלא יהיה ערבוב בין תרבויות, בין ילדים, לצערי הרב. אני בשאיפה כן לרשום את הילדה שלי לשם, כן ליהנות מהירבוב הזה. חשבו מראש שאני לא רוצה ללכת, לוותר על, לחתום על ויתור. אני הזדעזעתי. הישראלים שבכל זאת לומדים פה, איך הם משתלבים? מבחינתם הם לא באמת רואים את ההבדלים האלה. מנהל החינוך העירוני כבר החליט, עושה הרושם, כי מוטב לבודד את ילדי המאגרים בדיוק כפי שנהג משרד הבריאות כשהקים מרפאה מבודדת למאגרים ופליטים, גם היא בדרום תל אביב. כמו בבריאות, גם בחינוך, העירייה חושבת שלא נרצה להושיב ילדים שאינם ישראלים בסמיכות לילדים שלנו על אותו הספסל. מעיריית תל אביב נמסר. בכל התפסים הנשלחים להורים בכל רחבי העיר, מופיעה הערה על פי השיבוץ אינו סופי. באזור בו ממוקם בית הספר ביאלי קורגוזין, ישנו מיעוט תושבים בעלי אזרחות ישראלית, ועל כן מספר התלמידים הישראלים הלומדים בו נמוך בהתאמה. Despite the high quality of education and opportunities offered at the school, including a longer school day, enrichment studies, a new library equipped with literacy tools, hot meals, professional staff, and a warm education atmosphere, Israelis are preferring inferior options elsewhere. In South Tel Aviv, at least, Israeli students will continue to learn about the other from books, but not from everyday life. From one story of the integration of minorities into Israeli institutions to another, is military service a springboard for social mobility in Israeli society? Israel Social TV explores the subject. מקובל לייחס לשירות הצבאי הכנה לחיים, במקרים מסוימים גם הקניית ניסיון וכישורים מקצועיים. גם אתוס קור ההיתוך נקשר בשירות בצה"ל, כשישראלים מקבוצות שונות בחברה נפגשים ונוצרת סולידריות לאומית, אחוות לוחמים. התלווינו לצעירים דרוזים בדרכם למכינה הקדם צבאית. חשוב לי לשרת בצבא, כי זה, קודם כל זה קשר של הדרוזים למדינה, מקום המדינה ועד עכשיו. מעט. קח פיקוד, אתה אחראי על המצב. קודם כל זה קריירה. זה והופך אותך לבן אדם, למנהיג. זה כבוד לשרת המדינה ולהמשיך במסורת של הסבא והאבא. קודם כל השירות הצבאי היום לכולם הוא כרטיס כניסה לחברה הישראלית. על אחת כמה וכמה שזה מדובר ליוצאי אתיופיה, שהם מחפשים כל הזמן דרכים כן להשתלב בחברה הישראלית. זאת קהילה מאוד ציונית, אוקיי, שמחוברת לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, והיא רואה בתרומה שלה חלק מבניית מדינת ישראל. שיעור הגיוס בקרב יוצאי אתיופיה הוא גבוה מהממוצע של כלל החברה הישראלית, כיוון שהם רואים בצבא באמת תחנה שמאפשרת להם את מה שנחשב ככרטיס כניסה לחברה הישראלית. בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. עומר סעד, צעיר דרוזי, החליט דווקא להתעמת עם המערכת ולסרב להתגייס דווקא על רקע היותו דרוזי. לכת חדם על עדיד משבא בנאדם חנון תשניב לשברף, על מה זה חסל?
تمييز في جميع المجالات. قرانا افقر القرى صدرت اراضينا. لا يوجد خرائط هيكليه, لا يوجد مناطق صناعيه. نسبه خريجي الجامعات من قرانا من ادنى النسب في المنطقه. نسبه البطاله في قرانا من اعلى النسب. لقد ابعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي. יש קולות בקרב יוצאי אתיופיה היום ששואלים שוב ושוב אם יש גזענות, אם יש דעות קדומות ואם יש בורות כנגד יוצאי אתיופיה, שואלים את עצמם בעצם למה לשרת בצבא, למה לתרום לחברה הישראלית שמדירה אותך, ששונאת אותך, שלא מעסיקה אותך, או אם מעסיקה אותך לא נותנת לך שכר הולם, לא מקדמת אותך בעבודה, אז למה לשרת? למה אני צריך להיהרג למען חברה כזאת שמדירה אותי? דרוזים ובדואים זו דוגמה מצוינת למי שכן תורמים תרומה כזו או אחרת ודווקא לליבה הלוחמת של הצבא, ומגלים מציאות מאוד עגומה כאשר הם חוזרים חזרה לעיירות שלהם, חלקם אפילו עיירות שעצם קיומן לא מוסדר כחוק, ראה המקרה של, של התיישבות הבדואית בנגב. אז איך זה שמכלל תופעות הסרבנות המוכרות לנו, אנו לא שומעים על סרבנותם של אזרחים מהקבוצות המודרות והמוחלשות בחברה? הם לא נמצאים במקומות שהם בהם הם שותפים לשיח שאולי כדאי לבחור מסלול אלטרנטיבי לתרומה. הם לא שם, הם לא במקום הזה עדיין. הם במקום של לראות בצבא דרך, הזדמנות, קפיצת מדרגה בהוויה החברתית והאישית שלהם, שתוביל אותם למקום טוב יותר לאחר השירות הצבאי. העניין של סרבנות כאקט חברתי פוליטי, שייך לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, בעלת גוון ומעמד סוציו-אקונומי מאוד מסוימים, שהיא האוכלוסייה האשכנזית, שלהם יש גם כלים למוביליות, כלים אחרים למוביליות, והם יכולים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר רחבה. הצבא לא משנה את המבנה החברתי ואת הריבוד שלו. קבוצות מיעוט בחברה שהן משרתות בצבא לא זוכות לאיזושהי מוביליות חברתית או איזשהו שינוי ממה שהיה בלי זה, וקבוצות מוביליות כן ממשיכות להיות במוביליות עם הצבא. אז התפיסה הרווחת לפי הצבא משפיע על יכולתם של החיילים המשוחררים להתקדם בחברה, כנראה לא עומדת במבחן המציאות. לעומת זאת, ישנה שכבה דקה של אנשים שדרגת קצונה בחירה בצבא שימשה עבורה מקפצה לעמדות קבלת החלטות גם בחיים האזרחיים, כמו ראשי ערים, מנהלי תאגידים או שרים בממשלה. אני פוגשת גם באנשים שאומרים, וואלה, זה איש צבא, הוא גנרל. מן הסתם, תמיד נותנים להם איזשהו ככה קרדיט. אם הוא יכל להיות מפקד בצבא, אז הוא יכול גם לנהל עיר. זה מתבטא לפעמים באופן אפילו אירוני, בזה שמפקדים בכירים הופכים להיות מנהלים, והם מגלים ככישלון, כי הם לא מסתגלים לתרבות ניהול יותר פתוחה או יותר דמוקרטית. התופעה שבה גנרלים בצבא הופכים למנהלים בחיים האזרחיים מתבררת כאחד המנגנונים המסייעים להנציח לא רק את שכבת מקבלי ההחלטות, אלא גם את עצם תפיסת הצבא כתנאי להשתתפות בחברה. It would seem that the army can be a stepping stone. The only question is, for whom? This has been the English language edition of Israel Social TV's Social Order magazine. See you next time.